מה שבשולחן הוא מספר, את תהני מאוד. אתה, חבל שהוא פה, כי הוא מתקלקל. נדמה לי ב-73, כן. סימנו את, את השורות, משה נחתומי, אלי נדיר. היה משמשים שם. משמשים לא שלנו. שלנו, היה שלנו. אנחנו קיבלנו את השטח עם העצים. היו שקדים גם. הם היו מצד יד השכמה. וכאן היה 210 דונם על יד הכביש, ועוד 18 דונם על יד המאגר. זה הזנים חדשים, זה צ'יטה וצ'וקטו. יד המאגר היה פיקנים? כן, היה שורה של ברושים. אבל מה, המים עמדו שם. והפיקנים לא אוהבים מים. בחורף, כן? הוא בנשירה. אני אשתה את הפיקן של יובל עכשיו, אני אקצח אותו. נמאס לי לנקות את הגג מהעלים. כל השטח עכשיו הוא לא שלך. אני מאוד חשבתי בבנייה. אורי אשר. אני לא מוריד לו את הפקן, למרות שהוא... הוא קיבל כסף בשביל החובות שלנו. כן, בהסדר. אבל אנחנו יכולים לאבד, עד שהבנקים יקחו את השטח ועד... ויבנו שם את אשדוד, המשך אשדוד. אבל מה אתה מספר? אני אגיד לך מה. אנחנו רואים שבחצור יש המון פקנים. איך הגיעו כל הפקנים לחברים? הגיעה מנחם. נו, אז תספר את זה. חברים ביקשו ממני עצים. מה שאלו, הוא ביקש ממני שני הפקנים. כן. אורי. אבל מדברים על פקנים. גם עוד רגע. אז גם, כן. בא זה, אמר לי, רוצה פקן. זה, אבל אני חבר טוב הייתי. על חשבון הענף ספקתי את זה, כי היו לי רווחים. לחנן לא היו רווחים. תגיד לי... אז זה תוך כדי שתילה, תוך כדי נטיעה? כן, ביקשו ממני, הייתי מביא לטבי ברמות. לג'אקו יש. לג'אקו הוא היה בין הראשונים שהוא שותל, הוא קנה. למודקה? למודקה, אח שלו נתן לו. אני יודע, לא. כן? יש לו אח... אז זה סוג אחר של מודקה? כן. תשאלי את מנחם, איך זה לחברים יש זרים הזאת? כן. ושיש לו בעד, מי שהיה לו. מודקה, האח שלו מושב ניב בנחלים. נחלים. שהיה כנס של הפקנים, הייתי פוגש אותו, הייתי חושב זה עשה, זה דומה לו שתי. אז מודקה נתן, אח שלו נתן למודקה את הראשונים. פחות מזה, היו משתלות פה בסביבה. כן. בבית אלעזרי. כן, בטח, אצל רגב. אבל עד לפני, עד אז לא היה פקנים בחצור, רק מרגע שהיא... לא, הראשונים זה היה דוד גפן, ז'אקו, הרצים הוותיקים, והיה עץ אחד אחרי הילל. זה היו הפקנים הראשונים. לגורן, היה עץ נפלא, עד היום הוא נפלא. כן, אבל הוא זה. הדררות גומרים אותו. אוכלים אותם כבר לפני. זה איפה שגר בני עכשיו. איפה שגר בני. כן. את מקליטה אותי? כן, כן, בטח. נורא חשוב. לא, גם נופרי עכשיו היא באופרים. והיא באה, ואני נורא רוצה לספר להם למה היה בכל בית כלי עם פקנים ומפצח. היה בכל בית, נכון? עכשיו אין לנו בכל בית. מישהו נתן את המפצח הזה, זה אליהו. עשו מפצח מיוחד כזה. נכון. זה עם העץ שהיו קונים. אבל דוד רצה נתן עם ידי. אני זוכרת, היה לאימא שלי כזה, נכון. אז הוא אליהו ודוד בסן. כן. היית מבקש, הוא היה... כי רצו שזה ייתן לחיצה משני הצדדים, כן, נכון. והפקן יצא שלם. שלם, בדיוק. אז מודקה... לא, אליהו ודוד בסן.
גם מודקה היה בולע. עכשיו, איך היו מורידים את הפרי? אני הייתי בא לנער. עם מנערת? כן. הייתי גם... הייתי גם היו בנ... באים עם טרקטור עם המנערת? שאלת שאלה קשה. הייתי בא אחרי העבודה. הייתי מרסס לחברים עם החומר על חשבוני. היה קנימות. השחורות האלה, השחור, בטח, כן. אמא שלי היה המון. כן. וקנימת הפה, קנימה עצובה של פקה. ואומרים שירדנים הביאו עצים מחוץ לארץ, שתלו בירדן, וזה... והקנימות באו הנה עם הרוח. ברוח. רוח מערבית. לא, אבל זה גם עם הפים. תגיד, וככה, מהתחלה היו מנערים את העצים במטע בשביל שהפיקנים ירדו, זה הדרך היחידה, לא היה... אין שום אפשרות אחרת, בגרום גובה. 12-15 מטר, אי אפשר להגיד. זה לא זית שדופקים ממכר. כן. רק מנערת. או מנערת... מחכים שהפיקן יקרו. אורי. כן, זה אצל אמא שלי היינו עושים. כן. שהיינו מחכים ואז אוספים אותם. לא, שקוטפים ב... דצמבר, ינואר, אני הייתי עולה על העץ שלי ומנהל כמו קוף. כאילו נושא תנועה. כן, כי אז הוא היה נופל בקלות. כן. אבל לא רצו לחכות לגשמים, הבינה, כדי לקלקל את הפרי. וגם כל כך שחור, כשמקלפים אותו, מה זה? ידיים שחורות, זה עובר. זה נכון. והצליח המטע? אה? עד משלב מסוים המטע הצליח? אפילו ש... אפילו ש... אתה מספר את השנה האחרונה. מה הייתה בשנה האחרונה? שנה האחרונה חנן נשבר לו. כן. יום אחד אני ואורי הלכנו למטע וראינו שיש המון פרי. וחבל. הלכתי ל... אני לא יודע מתי הייתה, הלכתי לעמוד ואמרתי לו, תראה, יש המון פקנים וחנן גמר לעבוד וחבל. אני כבר עבדתי באפסמון, כן? ואז... אבל למה הפסיק לעבוד? כי כבר לא היה... לא היה לנו מכסה של מים. כי בחצור... הוא היה מרכז המים, המאגר והכל. לקחו כל כך הרבה מים בחצור, אז סגרו את המטע. אל תשמיץ. לא משהו. אני דאגתי שיהיה מים. אבל המכסה של הקיבוץ נגמר. כן. לפני שהיה המאגר? זה קשור. המאגר היה... זה לא קשור? לא. שם היה מאגר גם כן. לא, אבל לא היה... נכשל, לא הצלחנו. לא הצליחו איתו? לא, הוא היה נורא מזוהם, הוא היה סותם את הפיל. היו זורקים שמן שם. אי אפשר היה. היו זורקים שמן מיצהר. כן. ואי אפשר להשתמש ממים להשקיה, לשמן. לא, אנחנו השקיעו את הכותנה שם, אבל את הזה לא... אז סתם את המשאבות. זהו, את פרטיסה, תוסיפי המון דברים. אחרי זה, חכה, תספר על השנה האחרונה. באנו לשם, ראינו שחברת חשמל גזמה עצים בצורה... מתח גבוה עבר מעל אפריקה. כן. הם גזמו עצים בצורה נוראית. אז הלכנו למנהל הביטוח של חצור. ינקה ופקש. כן. כן. מה זה נכנסים לשטח ומביאים כזה נזק? תגיש תביעה. והוא הגיש תביעה. ו... וקיבלנו הרבה כסף. יפה. ואחרי זה גם, למרות ההתנגדות בקיבוץ, המשכנו לטפל במטע עד סוף השנה.
אבל רק טיפול כזה שייתן פרי, לא ריסוסים, לא... בעצם זה השקיה. היה מצב כזה... רספנו את הפרי. היה מצב כזה שאמרתי לעמוס, אני אלך לאחים שלי, אקח כסף ואני אתן לי מקורות, אבל הפקן לא יהיה שרפן. ככה אמרתי לו, התחלתי אותו. ואני רוצה להגיד לך שבו... אבל אתה לא...